טוב, חברים, יאללה. אנחנו רוצים לדבר על שני דברים, שני נושאים היום. אחד זה על עץ ההתמכרות. אני אדבר על זה קצת מהצד שלי, אחרי זה גם אהרון ידבר על זה טיפונת עוד קצת. התוכנית מדברת על כך שהמחלה, שמקולנת בנו, מחלה שהוא עברה לנו במחלה בין דורית, שעוברת מאבא לבן, היא מחלה רוחנית, נפשית ופיזית. יש לה ביטויים, השורשים שלה הם בעולם הרוח, שהרוח, התוכנית מתכוונת לשורשים היסודיים שמפעילים את האובססיה, ומהאובססיה בעצם מפעילים את התנהגויות השונות, אוקיי? חשוב לי להעמיד את העץ הזה כדי שקודם כל א' נוכל למצוא את עצמנו על העץ ולהבין מאיפה זה הדברים מגיעים. שבוע שעבר דיברנו קצת על נושא של ריכוז עצמי, אנוכיות, זה היה הכנה לעץ ההתמכרות. זוכרים מה דיברנו על הריכוז העצמי, מאיפה הוא מגיע? מבחן קטן? אני כמעט בטוח שדיברתי על זה. מה? הישרדות, יפה מאוד. חיה פצועה לא רואה אף אחד ממטר. לאדם שעבר טראומה מופעלת אצלו fight, flight or freeze. אני כרגע נלחם על החיים שלי. במלחמה על החיים שלי אני כרגע שורד. ברגע שאני שורד, אני מרוכז בעצמי לגמרי. זה תחילת מחלת ההתמכרות. האנוכיות, עכשיו, דיברנו גם על נושא של ריקנות. אתם זוכרים מאיפה הגיע לנו הריקנות? אני זוכר, מבחן 2, איך הגענו לריקנות? למה הרבה מכורים הם מדווחים על זה שהם הרבה פעמים צריכים להשתמש בכל אחד מהשימושים האלה כדי להתגבר על הריקנות שהם מרגישים בתוך עצמם. בסדר, יפעתי, תודה. אוקיי, דבר ראשון, אני איבדתי איפשהו את עצמי בדרך. מה? זה העץ ששלחת בקבוצה? לא, כן, זה העץ ששלחתי בקבוצה. אז אם אתם קשה לכם לראות פה, שלחתי בקבוצה ציור של העץ הזה, שתוכלו לקרוא קצת יותר זה. אז אמרנו ריקנות זה בגלל שטראומה זה ניתוק מעצמי. למה? קשה לי להרגיש את הכאב, אז אני בעצם מתנתק מהחלקים הרגישים שלי שנושאים את הכאב, וברגע שאני מתנתק מהחלקים הרגישים שלי שנושאים את הכאב, אני בעצם מתנתק מההרגשות שלי, מעצם ההרגשה שאני חי, שאני, ההתלהבות שלי, השמחה שלי. בתוכנית זה נקרא שאני מאבד את כתר השמחה שלי שנמצא אצלי בתוך הבטן. ואז כשאין לי את החיבור אל הרגשות שלי, כשאין לי את החיבור אל עצמי, אני מרגיש ריקנות. אז דיברנו על ריכוז עצמי, פעם שעברה דיברנו על ריקנות, כן, סוג של דיכאון, כן? לא רק זה שהרבה פעמים שאני חווה כאב, אז יש כמה וכמה אמצעים להתמודדות עם כאב. אז אחד מהם זה אמרנו ניתוק, אני מנתק את עצמי מהכאב. איך מתנתקים מהכאב? איך עושים את הניתוק הזה? איך מתבצע הניתוק הזה? אמצעים, סמים. אוקיי, אז יש לי אמצעי עזר. בגיל מבוגר, לילדים עדיין אין סמים. סמים זה רק התפתחות, כשיש לנו כבר אמצעים להשתמש, אז זה מגביר לנו את הניסיונות שהתחילו בגיל מוקדם, בסדר? אז איך אנחנו מתנתקים מעצמנו מהכאב? בואי תספרי. שלום, קוראים לי? מרים. אוהבים אותך, מרים. אז שיש לי מצב כאילו קשה להכלה, אז ישר פורצת לי מיגרנה. אוקיי, את אומרת משהו אפילו שהוא לא רצוני. בגוף שלי בעצם פועלים בי כל מיני אמצעים. המחלה מפעילה אצלי בגוף דברים שבעצם מנתקים אותי מהרגשות שלי. למשל, אני פתאום עולה לי כאב ראש ואני צריכה להתעסק עכשיו עם כאבי ראש שלי. בסדר? הרבה מחלות, כמו שאמרה מרים, הם בעצם תוצאה של חלקים מגינים, שעכשיו התחלנו לדבר עליהם, שמופעלים כדי להגן עלינו מפני הכאב, להגן עלינו מפני הרגשות, להגן עלינו מפני עצמנו. אז מופעלים כל מיני אמצעים. אחד מהם זה ממש המגינים
מייצרים אצלנו כל מיני בעיות פיזיות שנהיה עסוקים בהן, כדי שלא נהיה עסוקים ברגשות שלנו. איזה עוד אמצעים של ניתוק? יש כל מיני הבנות ואמונות שאני מאמץ שתופרות את הרגשות שאני מרגיש. אוקיי. מסבירות לי. תזכיר לי איך קוראים לך? עידו. אני אגיד את זה במילים שלי קצת יותר פשוטות, רציונליזציה. אני הרבה פעמים כלי להתנתק מהרגשות שלי, אני עולה לקומה העליונה. במקום להיות פה בבטן, אני עולה לראש. הזכרת אמונות, מחשבות, ואני בעצם בורח מעולם הרגש אל עולם המחשבה, ואז אני נכנס לכל מיני פנטזיות או הצדקות או תיאוריות, כן? וכל התיאוריות האלה הן בעצם רק איזושהי בריחה מהעולם הרגשי שלי. אז אנחנו כבר רואים כל מיני טכניקות כאלה של ניתוק. בלשון המקצועי זה נקרא דיסוציאציה, כל מיני שיטות של דיסוציאציה. מה זה אסוציאציה? סושיאל זה חברתי, זה חיבורים. דיסוציאציה זה בעצם איזשהו ניתוק פנימי שאני יוצר עם החלקים הרגישים שבי. אז בגיל מוקדם עוד אמצעי מאוד מאוד זמין לילדים, כן? פעילות גופנית, ספורט ואפילו... יפה, להעסיק את עצמי בניקיון, בספורט, בעבודה, בכל מה שעכשיו יתפוס לי את כל המודעות, כדי שאני לא אצטרך לשבת ולהרגיש את הרגשות הנוראים שאני מרגיש שאני לא יכול לחיות איתם. אז הרבה פעמים אנחנו נראה, ותכף אנחנו נראה את זה בהתנהגויות, אני נתפס באובססיה על התנהגות מסוימת, כן? שיכול להיות שהיא תהיה התנהגות בריאה, טובה, כן? ספורט זה דבר טוב, ניקיון זה דבר טוב, אוכל זה דבר טוב, מין, כאילו, אהבה, מערכות יחסים, מין זה דבר טוב, רק מה? שאני בשביל לברוח מהריקנות, או לברוח מהריכוז העצמי, או לברוח מהבדידות, ואני נכנס לאובססיה, ואני נתפס על כל מיני דברים שיכולים להיות טובים, אבל ברגע שאני נתפס עליהם באובססיה, כניסיון לברוח מהרגשות שלי, מעצמי, זה בעצם תחילת הנושא של ההתמכרות. כן. בערך ל10 שנים שאני שמתי שאני לא משתפת, מה שאני רוצה לשתף, בשיעור, אני מחזיקה את זה לפני, אני חוטפת בעיקר תחתון קלומים. אוקיי. שמעתם היא שמשתפת? אז זה נפתח. זאת אומרת, את מחזיקה את זה, זה יוצר אצלך איזשהו קושי בגב וקושי להחזיק את זה. אז ראינו בעצם את השורשים, הבנו קצת מה זה אנוכיות, ריכוז עצמי, הבנו מאיפה נובע הריקנות. הריקנות בעצם, אמרנו שיש לי חלק מהחלקים המגינים שלי, הם יוצרים אצלי ממש שכבת הגנה, שכבת ניתוק, כדי שאני לא ארגיש את הרגשות שלי, ניתוק פנימי מהרגשות שלי במוח. המוח שלנו הוא מאוד מאוד מתוחכם. הוא יכול ממש למדר חלקים במוח, להגיד, אוקיי, אני כרגע לא רוצה שהתודעה תשתף את החלקים האלה במוח, ואני יוצר אצלי מחיצה במוח. ממש אפשר לראות היום בפיזית, אפשר לראות את החלקים היותר פעילים והפחות פעילים במוח, ואפשר לראות איך ממש המוח יכול למדר חלקים ממנו. למה? כי הם מהווים איום. יש חלק באישיות שלי, ברגשות שלי, יש חלק במהות שלי שמאיימת עליי, ואני ממדר את עצמי ממנה. בגיל קטן, הטכניקה הכי טובה זה פשוט לא להיות פה. להיות בספרים, להיות בפנטזיות, ופשוט להיות בחלום בעקיץ. אני חולם בעקיץ, מה? זה לא טוב לפעמים שצריך את זה? לפעמים, אמרתי, כל דבר הוא יכול להיות טוב, כולנו חייבים את התכונה הזאת שאנחנו יכולים רגע להתנתק, לשמוע מוזיקה ולא להיות פה, נכון? לא יודע מה, לטייל בטבע ולהיות פה. אנחנו כולם צריכים אבל כשאנחנו משתמשים בזה בשביל לברוח ממשהו מעצמנו, מחלקים מעצמנו שכואבים לנו, ואנחנו הופכים את זה לתבנית קבועה שנהפכת להיות אובססיה, כן? מה זה אובססיה? זה משהו שחוזר על עצמו בצורה אובססיבית.
אז זה מתחיל להפך למשהו פתולוגי שהוא לא בריא. אז בגיל מוקדם, איך אנחנו קוראים לזה לילדים כאלה? הפרעות קשב. ADHD. שמעתם פעם את הדבר הזה? הפרעות קשב והיפראקטיביות. דיברנו על היפראקטיביות, אני בעצם נכנס לאיזשהו היפראקטיבי כדי לברוח ממשהו, והפרעות קשב זה בעצם שאני לומד לטשטש את המציאות. קשה לי עם המציאות, אז אני בתור ילד לומד לטשטש אותה ולא להיות פה. אוקיי? זה מה שנקרא, בלשון הפסיכולוגיה זה נקרא אדפטציה בגיל מוקדם. בגיל מוקדם אנחנו לומדים לעשות התאמות, כי קשה לנו להתמודד כרגע עם אבא ואמא שרבים לידינו, ולפעמים משתפים אותנו בריבים, או שיש מתח גדול בבית, או שיש כל דבר אחר שנמצא בסביבה שלי וקשה לי להתמודד איתו, אז אני פשוט מתנתק, כי קשה לי להיות פה. זה אדפטציה שאני עושה, אבל האדפטציה הזאת, המוח שלי הרי מתפתח והיא מקודדת לי במוח, ואז בגיל מבוגר, כל קושי שאני נתקל בו, טק, אני עושה את אותו דבר שעשיתי בתור ילד, ואז אני בעצם סובל ממה שנקרא הפרעות קשב וריכוז. מה זה הפרעות קשב? אני לא מצליח להיות פה. ברגע שנתקל בקושי, אני כבר לא פה, אני לא מצליח להיות נוכח בתוך המציאות. אז זה חלק מהעניין, זה חלק מהתוצאה של המחלה הרוחנית שממנה אני סובל. מה? ריקנות? במה מתבטא ריקנות? מי יכול לעזור לנו? הרגשה שמה? שמשעמם, שאני לא מרגיש, לא בא לי לקום מהמיטה, אין לי למה. כל פעולה שאני אעשה, היא לא משמעותית. נכון, ואני לא מרגיש משמעות, אני לא מרגיש תוכן, אני לא מרגיש קיים. אני לא מרגיש שאני בכלל חי. אני הולך לעבודה, אני עושה את מה שצריך, אבל כל החיים נהיים טכניים. רובד אנושי. מה? רובד אנושי, זה הסגר. נכון, הכל נהיה טכני וטפל. בסדר? זה נקרא ריקנות. עכשיו, עוד סיבה של הריקנות הזה, זה שהרבה פעמים, שוב, אנחנו נוגעים בהרבה זוויות, אבל למשל ילד שמקבל הרבה ביקורת והשפלה, אז וכל דבר שאומרים לו, יש לך שתי ידיים שמאליות, ולמה אף פעם אתה לא מצליח, וכאילו יש, לפעמים הורים רוצים לחזק את הילד, אז כל דבר שהוא עושה, אז אומרים לו שזה לא מספיק טוב, אז הילד לא מרגיש שהוא באמת מצליח להביא את הסחורה, ואז הוא חי עם איזושהי הרגשה עמוקה, שבאמת הוא לא מוצלח, והוא לא מספיק טוב. עכשיו יש לו את החלק הפגוע הזה בתוכו, ועכשיו חייב להיות חלק שיגן עליו, שהוא לא ימשיך להיפגע. שוב, אתם זוכרים מה שאנחנו אומרים, יש לי חלק פגוע תמיד, ועל גבי החלק פגוע יש תמיד חלקים שמגינים כדי שאני לא ייפגע, כדי שהוא לא יתעורר. אז אם ילד מרגיש שהוא לא מספיק טוב, הוא לא מצליח לעשות שום דבר, אז מה החלק המגן הזה? איך הוא יגן עליו? פעילות שהוא כן מצליח. אוקיי. לא לנסות אפילו. למה? כי אם אני אנסה, ואני עוד פעם אחטוף השפלה וזה, אז אני לא מביא את עצמי בכלל לנסות כלום. אז בעצם אני מחבא את כל ילד בריא, זה ילד שיש לו סקרנות טבעית ושמחה, והוא ניגש לעולם וכל דבר הוא רוצה לבדוק איך ולמה ולבנות ולזה. אבל ילד פגוע, הוא חושש, חיבינו לו את הסקרנות הזאת, חיבינו לו את היוזמה הזאת, ואת האש הזאת שלה, כי הוא מפחד כל הזמן לחטוף את ההשפלה או את הדחייה או את ההורדה.
ואז בעצם כשהילד הזה לאט לאט מכבה את כל המנועים האלה, עם מה הוא נשאר? הוא ריקנות. הוא לא מעיז לצאת מהמקום הבטוח שלו, הוא לא מעיז לנסות שום דבר, אז בעצם הוא חי בתוך איזשהו קונחייה, ובקונחייה הזאת היא כמובן שאני מרגיש שהכל ריק. שוב, זה טראומה, כמו שאתם רואים, זה טראומה שגרמה לריקנות ובדידות, כי אני הולך ומסתגר בתוך עצמי, אני הולך ומסתגר בתוך הבדידות שלי, בתוך המחלה שלי. המעבר בין הרוחני לנפשי, אמרנו, זה האובססיה, כן? הטראומה נמצאת פה, הטראומה של בנפש, ובעיקר פה זה הכפייתיות והאובססיה, שבאה לידי ביטוי תמיד באחד מהענפים האלה. בואו נראה כרגע את הענפים שרשומים פה. אז ההתמכרות, כמו שאמרנו, מי זוכר את ההגדרה? התמכרות זה כל פעולה או התנהגות שאני חוזר עליה באופן אובססיבי, שגורמת נזק לי ולסביבתי, ואני לא יכול להפסיק אותה. אוקיי? למה אני לא יכול להפסיק אותה? כי היא פותרת לי איזשהו שורש, כן? שמציק לי מבפנים. אז אם זה התמכרות, יש לכם עוד כל מיני מזה ששלחתי לכם, אבל כל התקשרות, כל הקשר עם אנשים אחרים, אז מערכות יחסים, מין ואהבה, כוח והשפעה, כן? זה הכל אנשים שמכורים עכשיו, לא יודע אם דיברנו פה, אבל יש התמכרויות שהן פחות נחשבות, יש התמכרויות שהן נחשבות, דיברנו על זה פה, אז התמכרות לכוח והשפעה וכסף, כן? אז זה שאני עכשיו מנהל אנשים אחרים, ואני חשוב, אנשים אחרים חושבים עליי, זה בא לרפא לי איזה מקום עמוק פנימי, ששם אני מרגיש לא חשוב, או לא, אז אני נכנס לאובססיה, כדי שמהאנשים האלה אני אקבל את ההרגעה לחלק הפגוע שלי מבפנים, בסדר? אז יש לנו התמכרות לאנשים, יש לנו התמכרות לחומרים, ויהיה לנו שיעור אחד שמדבר על איך בא לידי ביטוי מעגל הדופמין במוח שלנו, איך בעצם זה נקרא מלכודת הדופמין במוח, שכל אחד מהפעולות האלה, לא משנה באיזה ענף על העץ, גורם להפרשת דופמין בתוך המוח שלנו. דופמין קשור למערכת הגמול והקשר. דופמין זה החומר שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, אז במוח שלנו הוא היה צריך לתת לנו כמו שבבית ספר או בתלמוד תורה, ילד עושה מעשה טוב, נותנים לו סוכריה, כדי לחזק לו את ההתנהגויות הטובות שלו, אז ככה יש לנו גם בתוך המוח סוכריות כאלה. הדופמין זה הסוכריות שהמוח שלנו נותן לנו כשאנחנו עושים פעולה שהיא נחשבת במוח שלנו טובה להישרדות שלנו או של החברה, המין שלנו, החברה שבה אנחנו חיים. אז, וההפרשה של הדופמין גורמת לנו להרגיש טוב. הבעיה היא שכשאנחנו משתמשים בפעולות חיצוניות, כן, בצורה אובססיבית, כדי להפעיל את מעגל הדופמין במוח, אנחנו נכנסים לאיזשהו סחרור, כן, במעגל הזה, ונדבר על זה בהמשך. כן. אמרת שזה גבול על משהו שאנחנו מרגישים שהוא טוב. טוב, כן. אז מישהו מכור לסיגריות יכול להרגיש שזה רע, שזה גרוע לו, אבל הוא עדיין מקבל את העונש. הוא לא צריך להרגיש כלום. הקפאין והסיגריות והסמים והסוכר, הם כולם, בלי שתתכווני או לא תתכווני, החומר זה גורם להפרשת, לא להפרשת, כל חומר פועל אחרת על המעגל הזה, אבל הוא גורם להימצאות של עודף דופמין במרווח הבין סינפטיים במוח. זאת אומרת, זה לא נעשה ממשהו טוב. אתה אמרת, זה גמול שאנחנו מקבלים על משהו טוב בעינינו או ש... נכון, בעיקרון הייתי צריך להרגיש את הגמול הזה כשאני אוכל איזושהי ארוחה טובה, או כשאני יושב עם אשתי, כן? או מקיים איתה איזושהי מערכת של קשר פיזי או נפשי.
אז אני אמור להרגיש בעדינות את ההפרשה, הגוף שלי אמור להפריש בעדינות הדופמין הזה. אם אני אוכל מאכל טוב, טעים, בריא, אז הגוף שלי מפריש לי קצת דופמין במוח. אבל מה אנחנו עשינו? אנחנו נהיינו חכמים יותר מהזה. למה אני צריך עכשיו ללכת להתאמץ הרבה בשביל לעשות דברים טובים? בואו ניקח חומרים שגורמים פשוט להפרשת של הדופמין במוח, בלי קשר לאם זה טוב או לא. ואז בעצם אני מתחיל לשחק בתוך המעגל הפנימי הזה של הפרשת הדופמין, מעגל הגמול האמיתי שלי, ואני משבש את המעגל הזה בתוך המוח שלי. ולכן גם אני לא יכול לצאת מזה, כי אני בעצם, המעגל הדופמין בעצם יוצר אצלי את ההרגשה אם מה שאני עושה זה דבר נכון או לא, וברגע שאני בעצם מפעיל את הדופמין, אז כאילו המערכת נכנסת לאובססיה לחשוב שהנה מה שאני עושה זה הדבר הכי טוב בעולם, הנה אני מקבל את הגמול בתוך המוח שלי, אבל אני נכנס לסחרור של מעגל פנימי שבעצם הוא לא אמיתי, הוא רק מדומה. בסדר? נדבר על זה בהמשך. נכון? כן, נדבר על זה בהמשך, על המעגל הזה. אז דיברנו על התמכרות לאנשים, דיברנו על התמכרות לחומרים, כל החומרים, אלכוהול, סיגריות, לא משנה מה, עד החומרים היותר הרואין, קריסטל, הם כולם בעצם מעלים את רמת הדופמין במוח, ועל ידי זה גורמים לאיזשהו סחרור במעגל הפנימי הזה, ואנחנו לא יכולים לצאת ממנו. התנהגויות, גם התנהגויות מפרישות דופמין במוח. כשאני מחפש זיווג, כן, זה דבר שהוא טוב בשביל הקיום, השרידות של המין שלי. אז חיפוש אישה, או בן זוג, או בת זוג, מוגדר במוח שלי כדבר שהוא צריכים לקדם אותו. אז כשאני עכשיו הולך לחפש זיווג, מופרש לי דופמין במוח. אז יש אנשים שבעצם מתמכרים לחיפושים האלה, כן? אחרי זה הופך להיות פורנו ואינטרנט ודברים כאלה. זה יושב על המנגנון שאני אמור לקבל עליו גמול במוח, אבל הוא הופך להתנהגות אובססיבית. אותו דבר קניות, אותו דבר ספורט, אותו דבר הימורים, כל זה, הכל התנהגויות שגורמות להפרשת דופמין בתוך המוח שלי, ולכן הן לפחות קבלות איזשהו מומנט אובססיבי, ושוב, למה? כי בעצם אני מנסה לברוח מאיזושהי ריקנות, מאיזושהי בדידות, מאיזשהו ריכוז עצמי. הלאה, גם ברובד הפנימי, אם פה אנחנו מדברים על דברים חיצוניים, גם ברובד הפנימי, גם ברגשות וגם במחשבות. המחשבות והרגשות הם גם איזשהו מנגנון בריחה. אני אתן לכם דוגמה, למשל, אם יש לי איזשהו פחד גדול, אני אתן לכם דוגמה מהחיים שלי. אחד הדברים שלי שאני התמודדתי איתו בתור ילד, זה פחדים. אני זוכר שכשאנחנו טסנו לחוץ לארץ בפעם הראשונה, הפחד הראשון שלי היה כשהייתי ילד קטן, אז טבעתי, הייתי באיזה טיול בצופים, באוג'ה בבקעת הירדן, יש שם מין כזה מים, כשאתה עושה גליצ'ה בתוך המים, מגיע בסוף לאיזה בריכה, ואני הייתי ילד קטן, עשיתי את הגליצ'ה, נתפסתי בתוך הבריכה, והתערבלתי בתוך הבריכה הזאת, וכבר כמעט מתתי, עד שאיזה ערבי אחד תפס אותי והוציא אותי מהמים, וזה כנראה היה, אני לא זכרתי את זה הרבה שנים. אני רק בעקבות התוכנית והקבוצות, ושהתחלתי לשחזר אחורה את המערכת הפחדים שלי בחיים, שהתחילה, זה היה הצבא, אבל אמרתי, רגע, לפני הצבא מה היה עוד, ולאט לאט גיליתי הרבה פחדים. אז בן אדם שסובל מפחדים, מפחד עמוק, הרבה פעמים יש לו מערכות הגנה, שלא נותנות לו אפילו לזכור או לדעת שהוא מפחד. אבל הבן אדם הזה פתאום יימשך לראות סרטים מפחידים. וואו, למה? למה אם אני סובל מאיזשהו פחד עמוק, אני דווקא יימשך לראות סרטים מפחידים? כי אני... מה? כדי לפחד מהסרטים לא... יפה מאוד. אני כדי לברוח מהפחד שלי, אני עכשיו מתעסק במשהו אחר שמפחיד אותי מבחוץ. אז רגשות, כל התעסקות בכל מיני רגשות, אותו דבר עם כעס או אלימות, כן? יש לי איזשהו כאב פנימי או כעס,
או לא משנה מה. עכשיו, אני לא יכול להתמודד עם הכעס הזה, אז אני צריך לברוח לאנשהו. אז חוץ מזה שאם אני עכשיו, במקום לעשות קניות או עבודה מסביב לשעון, אז אני מחפש עכשיו במה להשיג את עצמי. אז יכול להיות שאני אמצא להשיג את עצמי באלימות, שנייה. מה האלימות עושה? כשאני נכנס עכשיו לקרב, כל הגוף שלי עכשיו מפריש סמים. כל המוח שלי עכשיו, הבלוטות האנדוקריניות שלי מפרישות עכשיו חומרים שהם כמו תחנת סמים פנימית. זאת אומרת, כשאני עכשיו הולך לראות סרט, או עכשיו אני הולך למכות, כן? בוא נחפש מכות עכשיו. למה אנשים הולכים לחפש מכות? או אלימות, או לא משנה כל מיני דברים כאלה. כי זה בעצם תחנת סמים פנימית. הגוף שלי מפריש עכשיו אנדורפינים, נלמד על זה בשיעור הבא. אנדו זה פנימי, אנדורפין זה משהו פנימי. מה פנימי? אנדורפין. מורפין פנימי? מורפין, מה זה מורפין? מה זה מורפיום? אופיום. מאופיום מכינים גם הרואין, זה אותו חומר, וגם מורפיום. מורפיום הוא חומר שמגביר מאוד את הפרשת הדופמין בתוך המוח שלנו. אז כשאני עכשיו הולך מכות או אני רואה סרט מפחיד, הגוף שלי עכשיו, כדי להכין את עצמו לפייט או פלייט, מפריש לי אנדורפינים, מורפין פנימיים, מפריש לי הרואין, כאילו במילים שלנו. אני בעצם מקבל תחנת סמים פנימית, אז אנחנו מבינים עכשיו את ההתנהגויות האלה, כן? ואת המחשבות ואת הרגשות, שאני עכשיו הולך לסרט מפחיד, חוץ מזה שעכשיו אני לא מתעסק ברגשות שלי, אני מתעסק ברגשות שלי בחוץ, אני מפחד על משהו חיצוני, זה פחות מפחיד אותי, להתעסק בפחד של מישהו אחר. אז אני יכול לחפש פחד של מישהו אחר, ואני יכול לחפש לי גם לטפל במישהו אחר. רוב המטפלים, הרופאים והמטפלים, הם בעצם אנשים שמחפשים לברוח מהכאבים שלהם, ולטפל בכאבים של מישהו אחר. בסדר? זאת אומרת, רוב האנשים שמטפלים הם אנשים שיש להם איזשהו מטען, הם מחפשים פתרון למטען שלהם, כן? ועל הדרך שהם לומדים לעזור לעצמם, אז הם יכולים גם לעזור לאחרים. זו הצורה היפה והנקייה לראות את זה שאומרת לנו, הכל בסדר. אבל הרבה פעמים הרצון שלנו לטפל באחרים נובע מהבריחה, מההתמודדות עם זה של עצמנו, והרבה פעמים אנחנו מחפשים לטפל דווקא באנשים שיש להם איזשהו דמיון לכאבים שאנחנו סוחבים. בסדר? זה משהו שאנחנו צריכים לדעת. אז זה איזשהו מעבר קטן שעשינו על עץ ההתמכרות. רוחני, אנוכיות, ריקנות ובדידות. נפשי, זה בעצם מעגל האובססיה וההתכנסות פנימה, ההרס העצמי שלי. והענפים השונים, שכל הענפים האלה הם בעצם המטרה שלהם אחת. אולי נשאיר את זה, אחרי זה אולי ידבר על זה גם אהרון מהזווית שלו. כן. למה אמרת, כאילו כל החלקים האלה כתבת בצד פיזי? פיזי למעלה, נכון. רוחני, נפשי, פיזי, כי זה איך זה בא לידי ביטוי בסופו של דבר בעולם המעשי. נכון, גם רגשות ומחשבות זה משהו שהוא כאילו אפשר לגעת בו, כאילו זה לא איזשהו משהו אמורפי, אלא זה רגשות של פחד, רגשות של כעס, רגשות של זעם, מחשבות אובססיביות. כן, מחשבות אובססיביות, אני אוהב הרבה פעמים לצייר את זה ככה, אתם יודעים שעל פי הקבלה, אז האישיות שלנו מורכבת ממה שנקרא נרן חי. שמעתם פעם על המושג הזה? נרן חי, נכתוב את זה ככה או ככה, לא משנה. נרן חי. בסדר? נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. מה זה בעצם? זה מדרגות הנפש שלנו. במבט כללי יש ספר שנקרא ספר של דע את נפשך, דע את עצמך של בלבבי משכן לבנה, מומלץ מאוד. אז הוא מדבר שהנפש זה בעצם הגוף שלנו,
הרוח הבהמית או הגוף שלנו, כנגד הגוף, פיזי ממש. הרוח זה הרגשות שלנו. הנשמה במודל הזה זה כנגד המחשבות שלנו. החיה זה נקודה בנפש שהיא, כתוב שבקבלה החיה מקיפה את הנשמה, מקיפה את הרוח, מקיפה את הגוף. זה בעצם איזו נקודת צופה, במזרח קוראים לו הצופה. זה החלק שממנו אני יכול להתבונן על המחשבות. אני יכול לעצום את העיניים ולהסתכל מה אני חושב, נכון? סימן שיש לי נקודה מעל המחשבה, נכון? אם אני יכול להתבונן על המחשבות שלי, סימן שיש לי נקודת תודעה שהיא מעל המחשבה. זו הנקודה הזאת, והיא גם מעל הרגשות, והיא מעל הגוף. זה נקודת ההתבוננות, בלשון המקצועית הפסיכולוגית זה נקרא אינטרוספקטיבה, היכולת להתבונן לתוך עצמי. זה אחד מהיכולות של קליפת הקליפה הקדם מצחית שלנו. ומעל זה יש את היחידה, זה השורש הנשמה. עכשיו, רוב הבלגן שלנו איפה? איפה רוב הבלגן שלנו? מה אנחנו מדברים כל הזמן? הרגשות שלנו. אז כשאנחנו רוצים לברוח מהמקום הבעייתי הזה של הרגשות שנושאות את הכאב, אז לאן אנחנו יכולים לברוח? או למטה, אל הגוף שלנו, נכון? חומרים, כן? אנשים חיצוניים, כל מיני דברים חיצוניים, או שאנחנו יכולים לברוח למעלה, אל המחשבות שלנו. אחד מדרכי הבריחה שלנו מהרגשות הכואבים, וזה מה שאמרנו מקודם, רציונליזציה. אני עולה לפנטהאוס, יש בעיה בסלון, יש שם כל מיני אנשים, דברים לא נעימים בסלון, אני עולה למעלה לפנטהאוס. מה זה הפנטהאוס? זה סוג של מנגננה וסוג של אובססיה, כן, שנובעת מאיזשהו שורש לוקה, ואז בעצם האובססיה הזאת מעיפה אותי על החלק העליון, אל המחשבות. אז ראינו פה קצת, הבנו מהלכים פנימיים, כן, מה? יחידה, היחידה זה יחידה ליחדך. זה חלק שהוא מעל כל המחשבות והרגשות, זה לימוד אחר שלא קשור לכאן. איך אנחנו נוגעים, מי שרוצה, יש סדרה שלמה על עבודה, אבל אנחנו כן ניגע בשיעור על צעד 3, שנדבר על מסירה, אז ניגע קצת ביחידה שבנפש. עכשיו אני רוצה לדבר בזמן שנשאר לי על נושא שלא הרבה מדברים אליו, לא ב-12 הצעדים, ואני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב. מביא אותו הרבה דניאל סיגל, הזכרתי אותו כבר, ואני, בספר מיינדסייד יש פרק שלם על הנושא הזה, שמדבר על משברי התקשרות, attachment טראומה, ויש תיאוריה שנקראת בפסיכולוגיה תיאוריית ההתקשרות. תיאוריית ההתקשרות זה בעצם לקחו ילדים קטנים, תינוקות, הפרידו אותם מאמא למשך חצי שעה, והתבוננו מה קורה עם התינוקות האלה בחצי שעה שאמא לא נמצאת. כשאמא חזרה אליהם, התבוננו איך הם מתייחסים לאמא, וכמה זמן לוקח להם להירגע. אחרי זה ניסו לפי זה לנסות לראות מה, מאוד מאוד פשוט, נכון? כאילו לוקח ילד, מפריד אותו מאמא, רואה מה הוא עושה עם עצמו, איך הוא מתנהל, מה קורה כשאמא חוזרת, וכמה זמן לוקח לו להירגע עם אמא. על פי זה הם בנו מודל שלם, מעניין מאוד. זה לא המטרה שלנו פה, אבל יש דבר שנקרא, ואז על פי זה הם חילקו את זה ל4 סוגי התקשרויות, כן? 4 סוגי התקשרויות, מהתקשרות בריאה להתקשרויות פחות בריאות. ואני רוצה לדבר על אחד מהסוגים ההתקשרות האלה, זה נקרא ambivalent attachment. מה? ambivalent. איך אומרים ambivalent? אמביוולנטית. והתקשרות אמביוולנטית זה עם, כמובן שיש ילדים שעברו
טראומות התקשרות גדולה ואין קשר בכלל בין הילד לבין האמא, לא אכפת לו שהיא הלכה, לא אכפת לו שהיא חוזרת, לא משפיע עליו כי הוא כבר, יש לו כבר איזשהו ניתוק מוחלט מהדמות הזאת, כי הוא כבר ספג איזשהו דחייה או כאב. יש התקשרות בריאה, כאילו שהילד בוכה שאמא לא הולכת, וכשאמא חוזרת אז הוא גם בוכה כי הוא רוצה את הקשר איתה, והיא מצליחה להרגיע אותו מהר. ויש איזשהו מצב ביניים שנקרא ambivalent attachment, התקשרות אמביוולנטית, וזה בעצם סוגים של ילדים, שזה מאוד מאוד מתאים להרבה אנשים, לטיפוס של המכור, על אנשים שסובלים ממה שנקרא קודה, שזה תלות במערכות יחסים. וזה הרובד העמוק של הבנה של הדבר, אומר שכשיש לי התקשרות מול ההורה, שהיא התקשרות דואלית, לפעמים הוא פה בשבילי, ולפעמים אני מרגיש ממנו אהבה, בקשר ונוכחות, ולפעמים הוא לא פה, או אני מרגיש דחייה, או אפילו כאב, או השפלה או התעוללות. זה דרגות שונות של דחייה. אבל כל הפסיכולוגים אומרים שכל ילד קטן, לא משנה, אפילו אם לא עשו לו כלום, אפילו אם לא התעללו בו, או מספיק שלא התייחסו אליו, שהוא לא הרגיש שיש מישהו נוכח איתו, הילד תמיד מרגיש שהכל קשור אליי. אתם מכירים ילדים שמרגישים שכל דבר שקורה בעולם הוא... פעם ראשונה שאני שומע על זה. בצחוק אתה אומר. לא, כן. ביתי? לא עושה את זה. בצחוק. אז אם ילד מרגיש שאבא או אמא לא מתייחסים אליו, לא עולה אצלו, לא, בסדר, הם עסוקים כי יש להם לגמור את החודש, כי לא יודע מה, מישהו נפטר שם, כי זה... אמא ואבא לא רואים אותי, סימן. לא קיים. שאו שהם לא אוהבים אותי או שאני לא בסדר. שאני לא אהוב. שאני לא ראוי לאהבה הזאת, שמשהו אצלי לא בסדר, אוקיי? עכשיו, דיברנו על זה פה כבר כמה פעמים, אבל מה התוספת פה על ההתקשרות האמביוולנטית? ואז בעצם הדמות של האמא או האבא, שוב אמרנו, בין אם זה התעללות ממש או כאב ממש, או בין אם זה רק הרגשה שאני מרגיש דחייה או הרגשה שאני לא ראוי בגלל חוסר היחס. אז מצד אחד אני מאוד מאוד רוצה את קרבתם, ומצד שני, הקרבה שלהם הרבה פעמים גורמת לי מה? אני נרתע מהם, אני מרגיש בנפש דחייה. אני בעצם נבנה אצלי, דניאל סיגל קורא לזה, fragmented personality. כשיש לי איזושהי התקשרות אמביוולנטית כזאת מול ההורה, בעצם, כמו שאמרנו, זוכרים באחת הארצות הקודמות, המוח שלי הוא התבטאות של מערכות היחסים. אז אם מערכת היחסים הראשונית העיקרית שלי היא אמביוולנטית, זאת אומרת, אני גם מרגיש צורך גדול בקשר, וגם מצד שני אני מרגיש איזושהי דחייה או פגיעה או סכנה מהקשר הזה, נוצר אצלי בתוך הנפש שלי שני חלקים. שני חלקים שהם סותרים זה את זה. זאת אומרת, גם כשאני, אבא פוגע בי או לא מתייחס אליי או אדיש אליי ואני מרגיש דחייה ואני מרגיש כאב, אז ילד שמרגיש דחייה וכאב, לאן הוא הולך? לאבא. אבל מאבא אני מרגיש את הדחייה הזאת. אז מה קורה אצלי בנפש? יש אצלי... רגשות מעורבים. בדיוק, סותרים. יש לי חלקים סותרים בתוך הנפש שלי. עכשיו, אנחנו חייבים להבין שזה בעצם גדל אצלי בסופו של דבר לנפש
חצויה, נפש עם חלקים, קוראים לזה חלקים, אנחנו אומרים שיש שני קצוות בכדור הארץ, יש כותבים, יש בתוך הנפש שלי שני חלקים כותביים שנולדו מהיחס האמביוולנטי מול האמא ואבא, מה שמוליד אצלי אחרי זה בכל מערכות היחסים שלי, כל פעם שאני בא במגע עם בני אדם, או עם העולם, או עם עבודה, או עם עצמי, יש אצלי שתי תנועות סותרות וכותביות בתוך הנפש שלי, שפעם אחת זה למעלה, פעם אחת זה למעלה, ואני נקרא בין תנועות סותרות בתוך הנפש שלי. בסדר? אז מצד אחד אני רוצה מאוד מאוד קרבה, כי מאוד מאוד אני מרגיש חסר ולא אהוב, אז אני חייב למלא את זה עם קרבה ואהבה. מצד שני אני נמצא בכל הזמן בתחייה לקרבה הזאת, כי א', כי זה בנוי אצלי ככה בנפש, וב', אני חושש כל הזמן שהקרבה הזאת תוליד בסופו של דבר עוד פעם תחייה ופגיעה. אז אני בעצם חי, וזה בעצם הבסיס של מה שאנחנו קוראים בצעדים קודה, שכולנו סובלים מזה באיזושהי צורה כזאת או אחרת, שזה בעצם מערכות יחסים תלותיות, כן? זה חלק ממה שכתוב פה, תלות במערכות יחסים עם אנשים, שאני בעצם נכנס לאיזה מין אובססיה, שאני לא יכול לצאת ממנה, שאני חייב קרבה, ואני מפחד ממנה פחד מוות. אוקיי? וזה קשור לאיזשהו שבר שקיים בתוכי, אבל הבשורה הגדולה היא שזה ניתן לתיקון. שכל המוח שלנו יכול לתקן את עצמו, זה נקרא נוירופלסטיסיטי, המוח שלנו יכול לפתח ערוצים חדשים וערוצי נוירונים חדשים בתוך המוח שלנו, וזה תלוי בדבר אחד. ביכולת שלנו ללמוד, להפעיל מחדש את מערכות היחסים שלנו בצורה תקינה, כי זה הדרך שלנו לחבר מחדש את המוח שלנו, תלויה ביכולת שלנו לפתח מערכות היחסים שלמות תקינות שלא היו לנו פעם. פעם מערכות היחסים היו אמביוולנטיות, ואנחנו צריכים למצוא עכשיו את היכולת שלנו להפעיל מערכות יחסים אמיתיות, כנות, פתוחות ותקינות, מבוטחות עם ביטחון, ועל ידי זה לפתח בחזרה את הייחוד בתוך השכל שלנו, בתוך המוח שלנו, אוקיי? נחזור עכשיו נורי דיברה על צעד 2, אז אני רק אגיד מילה אחת על צעד 2 בואכה צעד 3. צעד 2 אומר, מי זוכר את מה צעד 2? בעל פה. הגענו. להאמין, הגענו ברבים, להאמין שכוח שהוא גדול מאיתנו, ממני או מאיתנו? אוקיי, שכוח גדול מאיתנו יכול להחזיר אותנו בשפיות. נורי דיברה ששפיות זה בעצם שאנחנו דפוסים בכל מיני תבניות שכבר לא עובדות. אנחנו כל הזמן מנסים עוד פעם אנשים, עוד פעם אוכל, עוד פעם כסף, עוד פעם השפעה, עוד פעם קניות, עוד פעם, אנחנו כל הזמן מתבאסים מעצמנו אחרי זה עוד יותר על זה שעוד פעם נפלנו בזה שחשבנו שזה יפתור לנו את הבעיה, וחוץ מזה שזה לא פתר לנו, נתן לנו איזשהו קצת דופמין במוח לחצי דקה, אבל אחרי זה אנחנו עוד פעם מרגישים נכס, ועוד יותר נכס כי הבטחנו לעצמנו שלא נעשה את זה, ועוד פעם נפלנו בזה, אז אני עוד פעם בהאשמה עצמית והלקאה עצמית, מה שיוצר אצלי עוד יותר נכס, מה שיוצר אצלי עוד יותר רצון לברוח, וזה בעצם מעגל הקסמים האכזרי בתוך הנפש שלנו. ואתם זוכרים שאמרנו שהצעד הראשון זה להפסיק להתחפר? דיברנו על זה? אמרנו שהצעד הראשון זה להפסיק להילחם. אני מקבל את החוסר אונים. עד עכשיו נלחמתי במצב, וניסיתי להפעיל כל מיני סוגים של שליטה כדי לצאת מהמצב הזה. והצעד הראשון אומר,
שמתי לב ככל שאני משתדל יותר ומנסה לצאת מהבוץ, אני מתחפר עוד יותר בתוך הבוץ. הצד הראשון אומר לנו, תפסיק ללחוץ על הגז, כי אתה מתחפר בתוך החול, בתוך הבוץ. תפסיק, אתה לא לבד, אתה לא יכול. הצד 2 אומר לנו, עכשיו אחרי שהפסקת, ושוב תראו, זה כאילו, צריך הרבה אמונה בשביל הדבר הזה, כי אני בעצם אומר לעצמי, אוקיי, אני נמצא בחוסר אונים, אני נמצא בחוסר שליטה. ככל שהפחד יותר גדול, ניסיונות השליטה שלי במצב יותר גדולים. אז ניסיונות השליטה אני מפעיל, כאילו, אני נלחם, אני רק מתחפר יותר מתבוסס בתוך הבוץ. אז 12 צעדים הם כאילו אומרים לנו, תשמע, אם אתה תלך לפי ההיגיון שלך, זה לא יעבוד. כי אתה עכשיו באמוק, אני צריך לשרוד ולהציל את עצמי. ובשביל זה אני עכשיו בשיניים מנסה לצאת. 12 צעדים אומרים לך ככה, אדוני, עד עכשיו היית בחוסר שפיות, כי ניסית כל הזמן לצאת מהשליטות, עם הצורות שליטה שלך, וזה לא עבד, אז בוא תנסה משהו חדש. תפסיק לנסות להילחם, ותפסיק לנסות לשלוט. תיכנע, הכנעה. תיכנע ותקבל את החוסר אונים. הכנעה מול החוסר אונים. כרגע אני מרגיש את הריקנות ואת הבדידות, ואני חייב לעשות משהו כדי לצאת מההרגשה הזאת. אז תן לעשן משהו, תן לגלוש קצת, תן לזה. אומרים לך, לא, אל תילחם, אל תפעיל את כל האמצעים שהפעלת עד עכשיו. תקבל את הריקנות הזאת, תקבל את הבדידות הזאת. זהו, זה בדיוק מה שאני אומר, 12 צעדים אומרים לך, זה נראה לך הפוך, מה? אבל אתה לא נותן לי כרגע שום פתרון, אתה אומר לי רק לקבל את הבעיה ולחכות. זה בדיוק זה. רגע, שנייה. שב רגע, תלחץ על הכפתור של חוסר אונים. וזה אומר להפסיק להתחפר בחול. אני מפסיק ללחוץ על הגז כי אני מתחפר בחול. שלב הבא, צעד 2, הגענו להאמין. שכוח גדול מאיתנו, אני כרגע מחופר. כל מה שאני עושה לא הצליח עד עכשיו. בין במחשבות שלי, בין ברגשות שלי, כל ההתנהגויות שלי, כל הדברים שאני לוקח ועושה, אני תקוע. אני חייב כוח שגדול ממני, משהו שהוא מחוץ לי. וכמו שנורית אמרה, זה שבירת אגו, זה להסכים שאני לא יכול לבד. אני חייב להושיט עכשיו יד החוצה. אני חייב ללמוד, לבקש עזרה. והיה לכם עכשיו קבוצות וואטסאפ, היה לכם שיתופים, כמה באמת אנחנו נתקלנו בחוסר אונים, היה לנו מטלה, נתקל בחוסר אונים, תשתף מישהו. מה זה שתף מישהו? תבקש עזרה. ואתה חייב מישהו שהוא מחוץ עליך, שיוכל לעזור לך עכשיו. אבל זה לא מרגיש שזה עוזר, זה כאילו לא... נכון, בינתיים, נכון, בינתיים זה לא מרגיש. נכון, זה תהליך. הקנייה הזאת לפעמים נשארת קנייה. נכון. טוב, אז אני נכנע. אז טוב, זה המצב שלי. נכון, אבל אני לא נשאר איתו לבד. נכון, אני במצב הזה, אבל הזיכרון שלי אומר שכשהייתי ילד, הייתי במצב הזה ולא היה לי אף אחד, אז הייתי חייב לעשות כל מיני דברים כדי לצאת לשנות את המציאות, לטשטש אותה, לברוח ממנה. זה מה שלמדתי בתור ילד. היום אומרים לנו, אוקיי, אני חוזר לבדידות, אני חוזר לריקנות, אני חוזר לכעס, לאשמה, לבושה, למקומות האלה, כי אני עושה הימנעות, אז המקומות האלה צפים, אבל עכשיו אני לא נשאר איתם לבד, ואני מושיט יד לעזרה. צעד 2, זה להסכים, לזרוק את האגו, וכשעכשיו אני מרגיש את החוסר אונים, אני אומר, אוקיי, אני מפעיל את הנקודה של לחצן חוסר אונים, אבל התוכנית אומרת לי, אל תישאר עם זה לבד. אבל גם כשאתה משתף, אתה משתף עם משהו שהוא גם חסר אונים. נכון, וזה גם התוכנית אומרת. אף אחד לא יכול לתת לך פתרון לחוסר אונים הזה שלך. תפסיקי לחפש מישהו שיושיע אותך, תלכי לעוד מטפל ועוד מטפל ועוד מטפלת שכולם יבטיחו לך, ואף אחד לא יושיע אותך מהחוסר אונים הזה. הדבר שיושיע אותך מהחוסר אונים
זה המוכנות שלי קודם כל לקבל את זה, זוכרים את תפילת השלווה, אלי, תן בי את השלווה, לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנותם. אני עכשיו באובססיה, אני נמצא באובססיה, אני מחפש מישהו שיושיע אותי, כן? זה גם אובססיה. אני עכשיו משחרר... הבעיה שאתה גם פה לא מרגיש אותו. לאט לאט, לאט לאט. תני, התוכנית אומרת, תנו לזמן זמן. לא לקפוץ. אנחנו רוצים פתרונות כל הזמן, התוכנית אומרת לנו, אין פתרונות. את תתקשרי אליה ותגידי לה, אני רוצה לשתף אותך בחוסר אונים שלך, היא תגיד לך, אין לי פתרונות בשבילך, אבל אני אוהבת אותך, תודה ששיתפת אותי. את אומרת, אבל לא עשי, לא קרה כלום, בסדר. תתקשרי אחרי זה אליה, תגידי לה, אני רוצה לשתף אותך, יש לי חוסר אונים, אני מרגישה ככה וככה וככה וככה, לא שעה. איפה זה עוזר? או, איפה זה עוזר? זה התוכנית מבטיחה. אם את תעשי את זה ותושיטי יד לעזרה, ואמרנו 4 הרגליים של הכיסא, דיברתי איתם על 4 הרגליים, אז יש 4 רגליים בכיסא כדי שאני אוכל לשבת ולהפעיל את החוסר אונים שלי, אבל כשאני אוכל לשבת, אז יש לי רגל אחת, זה הקבוצה. בסדר, הקבוצה, מה שאמרנו עכשיו, מקשרת אליה ואליה ואליה ואליה. רגל אחת זה החונך, שעוד לא דיברנו פה, אבל לכל אחד ב-12 צעדים, אחרי שגומרים את ההכשרה והוא נכנס לחדרים, זה נקרא, אז הוא מקבל חונך. וחונך זה גם, זה לא מטפל שעכשיו ייתן לך פתרונות. אין פתרונות. הפתרון הוא ללכת בדרך של התוכנית. והחונך יחזיר אותך כל הזמן אל הצעדים של התוכנית. אז צעד אחד זה הקבוצה, צעד אחד זה החונך, צעד אחד זה התוכנית, זה הצעדים שאני צריך ללכת עם הצעדים. הרגל האחרונה זה הכוח העליון שעליו אנחנו נדבר בעזרת השם בשיעור הבא בצעד 3. בסדר? הכוח העליון. צעד 2 זה כוח גדול, וקבוצה זה חונך, חברים לדרך, ובצד הבא שאנחנו נדבר על צעד 3 זה יהיה חיבור אל הכוח העליון. כן, עוד שאלות היה? לך או שנפטר כבר? לא, אתה הבהרת לי שבעצם זה לא 12 צעדים עד שאני מגיע להתנקות. בצד הראשון אני כבר צריך להיות נקי, אתה אומר לי לקבל שהחוסר אונים שלי ולא לפעול. אז אני, בוא נגיד, מבורח לאוכל, אז זהו, אני מקבל שעכשיו אני חסר אונים ואני מפסיק לפעול. אני משתדל להיות בהימנעות רק להיום. אני לא מבטיח, אני לא מקבל לעד. רק להיום אני משתדל לא לברוח לענפים, כן? אני מקבל, אלי, תן לי את הכוח לקבל את מה שאני לא יכול לשנות. מה אני לא יכול לשנות? את האובססיה שלי. יש בתוכי אובססיה, אני בטרפה מבפנים. תן לי לקבל את זה, שאני לא יכול לשנות את הדבר הזה כרגע. איך זה ישתנה? כשאני אפסיק להילחם על זה, שימו לב, יש פה משהו הפוך על החוף. כל זמן שאני באובססיה להילחם בזה, אז אני תקוע בפנים. ברגע שאני רגע אומר, אני משחרר תן לי לקבל את האובססיה הזאת, תן לי לקבל את הריקנות הזאת, תן לי לקבל את הבדידות הזאת, ואני פה, ורק תן לי עכשיו, אנחנו בצעד 2, להושיט יד למישהו שיעזור לי. מישהו בקבוצה. בצעד 3 אנחנו נלמד עוד משהו, מסירה לכוח העליון. בסדר? זה עוד צורה של עבודה עם הבעיה. כן, רוצה לשאול? כן, המציאות שאתה מתאר של הלא לבד, זה כאילו מציאות אידיאלית שלא קיימת במציאות. יכול להיות שאנשים יש חברים, אבל אין הרגיע לדבר על הכאבים. נכון. בצורה שוטפת עם חברים. נכון. פעם בחבר פה, חבר שם, מטפל, הורה, אבל כאילו זה לא המציאות היומיומית. נכון. זאת זה נראה לי קשה גם לתפיסה. אז אנחנו יכולים או לכתוב את זה ביומן הרוחני שלנו, אנחנו חייבים להוציא את זה החוצה מעצמנו, למשהו שיפגע, ואנחנו נוכל לראות את זה חוזר אלינו. אז או בכתיבה, או בשיתוף של מישהו בקבוצה, בסדר? שבזה יש לכם עכשיו את הקבוצה. אז אני מתקשר אליה, ואחרי זה אליה, ואחרי זה אליה, ואחרי זה, וזה לא שיחות של שעה, זה שיחה של 3 דקות. אני כותב לי מהו החוסר אונים, ואני פשוט אומר, אני כרגע נמצא בחוסר אונים ככה וככה וככה, והצד השני לא צריך לתת לי שום עצות ושום פתרונות. רק להגיד לי, אוהבים אותך, תודה על השיתוף. זה מה שאנחנו מתרגלים כרגע. התוכנית מבטיחה.
ואנחנו הבאנו לכם פה עדויות, שמי שעושה את זה, יכול לשנות את עצמו מהקצה לקצה. זה ההבטחות של התוכנית, בסדר? אבל זה מרגיש כאילו, הריקנות תמיד תישאר שם. נכון, ככה זה מרגיש. כי כשאני מעז להיכנס פנימה, אז אני פוגש את הכאב, אני פוגש את הריקנות. אז אני תמיד בורח חזרה למעלה. אבל אני עכשיו אומר לך ולכולם, בסדר? כשאני נכנס פנימה, אני פוגש את הכאב ואני קופץ חזרה תמיד למעלה. אני פוגש את האשמה, אני פוגש את הבושה, אני פוגש את כל הרגשות הלא נעימים, אז אני בורח חזרה אל האובססיה, אל כל הענפים של העץ. תקשיבו מה שאני אומר. יש באישיות שלי מקום שהוא יותר עמוק מהכאב הזה. אני יודע, זה מאוד מפחיד לרדת פנימה ולגעת בכאב. אבל כשאני לאט לאט עם העזרה של הקבוצה והחברים, לאט לאט ייגע בכאב וישתף עליו, ייגע בכאב וישתף עליו, ייגע בבושה וישתף עליו. לאט לאט, בסוף אני אחדור את השכבה הזאת, ואני אגיע למקום בנפש שעד היום חסום אצלי, והמקום הזה זה מקום שיותר עמוק מהכאב, ובפעם הראשונה שאני אגע במקום הזה, זה מה שמבטיחה לנו בתוכנית בצעד 12, התעוררות רוחנית. מה זה התעוררות רוחנית? זה לגלות בחזרה את המקומות הרגישים שלנו, שנצרבו על ידי כאב ונחסמו, וכל החיים לא הרגשנו אותם, כי יש לנו מסך של כאב שלא מאפשר לנו לרדת. אבל כשנעשה את העבודה, בסופו של דבר נוכל לאט לאט פתאום לגעת ופתאום לגלות את כתר השמחה שלנו, כמו שהיינו ילדים, היינו סקרנים ויצאנו לטבע והסתובבנו ושם לנו מוזיקה, אז רקדנו, נכון? היה לנו פעם שהיה לנו את השמחה הזאת, אבל איפשהו היא נחסמה. וכשנוכל לעבור את הכאב ולגעת שם, אז בעצם אנחנו יודעים שהתחלנו, ההחלמה שלנו הצליחה. בסדר? יאללה, נשים הפסקה 10 דקות.